זה לא חוכמה לתת חופש ביטוי או לאפשר חופש ביטוי לטענות, למסרים, לעיצובים, מה שתרצו, שהם מקובלים על רוב הציבור, שהם נמצאים בקונצנזוס. כל המבחן האמיתי של חופש הביטוי זה כאשר באמת יש לנו מסרים פרובוקטיביים, קשים, צורמים את האוזן, צורבים את הלב, שהרבה פעמים גם אני עשוי לא להסכים להם, ועדיין אני חייב, כמי שכחבר בחברה דמוקרטית, לאפשר אותם. המחשבה של אוניברסיטת בן גוריון, שהסטודנטים הם שצריכים לשכנע מדוע דווקא את ההכרזה הזאת ואת העיצוב הזה ולא אחר, היא מחשבה פסולה, היא מראה על איזשהו כשל בסיסי בהבנה של חופש הביטוי. בית המשפט העליון, די בתחילת הדיון, כבוד הנשיא גרוניס, שופטים דנציגר וזילברטל, אמרו לאוניברסיטה שהם לא מבינים על סמך מה נפסלה הכרזה הזאת, שאין פה מקרה שבו יש בסיס כלשהו לפסילת הכרזה, וכשהאוניברסיטה, שנציג האוניברסיטה ניסה לטעון שבכל זאת מדובר בגוף שהוא גם פרטי, אז סיגור נסמר לו, זה לא הבית הפרטי של אף אחד, מדובר בגוף ציבורי, מדובר במוסד אקדמי שכל הזמן מגן ונלחם בעוז למען החופש האקדמי שלו, של המרצים שלו, ראו שהוא גם ייתן משקל נכבד לחופש הביטוי בכלל ושל הסטודנטים בפרט. בעקבות זאת האוניברסיטה הסכימה שהערעור התקבל, ובעצם התביעה, זה לא בעצם, התביעה המקורית התקבלה והאוניברסיטה תצטרך לאשר את הכרזות האלה, וכרזות או מסרים דומים. אני מקווה מאוד שהפרשה הזאת תהווה עוד ציון דרך לאוניברסיטאות.